טכניקות איך להתמודד עם רגש ואיך לשנות רגש יחסית מהר בתקופה הזאת. אז יש טכניקה שמאוד ידועה, שהיא נקראת 3 היסודות של רגש, ואנחנו מתחילים קודם כל מפוקוס. איפה הפוקוס שלי נמצא? האם הוא בפנים או בחוץ? האם המיקוד שלי הוא פנימה או החוצה? ולפי זה אני חווה רגשות מסוימים. זאת אומרת, אם אני רוצה לשנות את איך שאני מרגיש, אני צריך לשנות את הפוקוס שלי, את המיקוד שלי. אם אני כל הזמן ממוקד בחדשות, במה שקורה רחוק ממני, במה שקורה במקומות שהם לא בשליטתי, אז אני ככל הנראה אחווה עוד פעם רגש לא מקדם, נקרא לזה ככה. אבל אם אני ממוקד בפנים, במשימות שאני צריך לעשות, בדברים שאני יכול להשלים אותם היום, בדברים שאני יכול לסיים אותם עוד שנייה, או דברים שאני יכול לעשות אותם שיגרמו לי להרגיש יותר שליטה במצב, או יותר שליטה בלוז שלי, ככל הנראה שאני יחווה רגש שהוא הרבה יותר חיובי. אז איפה המיקוד שלנו? אם אנחנו רוצים לשנות את הרגש ולחוות רגש הרבה יותר מעצים והרבה יותר טוב, עליי לשנות את הפוקוס שלי. אנחנו נעבור מפוקוס שהוא חיצוני, על דברים חיצוניים, על אנשים אחרים, על המצב המדיני, על מה שקורה ומה שיכול לקרות. ואני מבין עכשיו שיש גם הרבה פוקוס חיצוני, כי אנחנו חושבים המון על אנשים אחרים, ובצדק. אנחנו מפתחים המון הזדהות והרבה אמפתיה לאנשים, וזה באמת מאוד מורכב. אני אישית, אני בן אדם שמאוד קל לי להתערבב עם אנשים אחרים ברגשות שלהם. לכן אני גם יכול לחוות הרבה אנשים בתקופה הזאת, וזה עוד יותר מקשה עליי. ולפעמים אנחנו שוהים בתוך זה הרבה זמן. לכן צריך לשים לב מתי אני בפוקוס חיצוני כלפי אנשים אחרים וכלפי המצב וכלפי דברים שהם מחוץ מהגוף שלי, מהתפיסה שלי, ומתי אני בפוקוס פנימה על מה שכן נמצא בשליטה שלי ועל כן מה שאני יכול לעשות עכשיו ברגע הזה, ולעשות את האיזון ביניהם. ואם אני רוצה לשנות את הרגש, איפה הפוקוס שלי צריך להיות? פנימה. אם אני עכשיו מפוקס ומה אני יכול לעשות? ומה אני כרגע יכול לשנות? איפה אני יכול עכשיו להשפיע? מה כן נמצא בשליטה שלי? שוב פעם, פנימה. איזה משאבים יכולים לעזור לי להתגבר על זה או לעשות את זה? אז גם יהיה לי את המוטיבציה לעשות, גם יהיה לי את היכולת לעשות ואני גם באמת אעשה. אז העיקרון הראשון זה קודם כל פוקוס. פנימי או חיצוני. ואם הוא חיצוני, אז על מה הוא הולך? איפה הפוקוס? על מה? על מה כרגע אני חושב הכי הרבה? ואם הוא פנימי, אז עדיין, על מה הוא הולך? גם בפנים. אם עכשיו אני חושב על העבר שלי, הנה עוד פעם נכשלתי, עוד פעם אני נופל, עוד פעם אני לא מספיק טוב, והנה אני לא זה, או שנלך דווקא על דברים שהם חיוביים. ואני אתן גם טכניקות בהמשך, במה להתעסק. אם עכשיו אני יותר מתעסק בבעיות או יותר בפתרונות. אבל גם כשאני נכנס פנימה, לאן אני הולך? למשאבים או לחסרונות? לביקורת או דווקא לעידוד? אם עכשיו אני הולך לרגשות שהם חיוביים ומקדמים, או דווקא הולך לרגשות שהם יותר שליליים. אז שימו לב מה המיקוד הפנימי שלי עכשיו ולשנות. קודם כל מיקוד. העיקרון השני נקרא פיזיולוגיה. נגענו בגוף לפני זה, במודל גשר מאחד, אבל אנחנו עכשיו נוגעים בפיזיולוגיה מבחינת רגש. הרבה פעמים אנחנו נכנסים ללופים של רגשות מסוימים, ואנחנו לא מצליחים לצאת מזה. וכשאני אומר פיזיולוגיה, אנחנו צריכים לשנות קודם כל את הפיזיולוגיה שלנו, ואז אנחנו נחווה רגש אחר. רק מה הבעיה כאן? מה חסר? שאין לנו את הכוחות לעשות משהו אחר. אנחנו מבינים שלעשות עכשיו ספורט זה יעזור לי. אנחנו מבינים שאם עכשיו אני אזוז זה יעזור לי. שאם אני אשים עכשיו שיר ואני ארקוד זה יעזור לי. אם אין לי את ההרגל הזה, מאוד קשה לעשות את זה. גם אני מבין שזה יכול לעזור לי. אז מה אני מציע כאן? כמו כל חוק בטבע, קודם כל אתה צריך לתת ואחרי זה אתה מקבל. אתה קודם כל שם את העצים ואחרי זה אתה מקבל חום מזה. אתה קודם כל שם את הדלק ואחרי זה האוטו נוסע, לא הפוך. ואותו דבר כאן. כשאתם מרגישים רגע שהוא לא חיובי, אל תחכו לרגע הנכון כדי שתעשו משהו מסוים. כי כנראה הרגע הנכון לא יגיע עכשיו. וגם לא יגיע עוד שנייה וחצי. גם אם כרגע אתם מרגישים קושי מאוד גדול לעשות משהו אחר,
תבחרו לעשות. תבחרו לשנות את הפיזיולוגיה. אם זה לקפוץ במקום, להרים ידיים, לרקוד, להסתובב, ללכת לאימון, לצאת לריצה, או לצאת ליער כדי לצעוק. כל דבר שיכול לגרום לכם לשנות את הפיזיולוגיה שלכם. כשאתם כועסים, כשאתם עצובים, שימו לב לפיזיולוגיה, הגוף מקובץ, אתם נוטים למטה, תווי הפנים שלכם אחרים לגמרי, אתם יותר נפולים, אתם מדברים יותר לאט, ואתם יותר אולי משתמשים בהבעות שהן מצומצמות יותר, ואם בא לכם לשנות את הרגש, אולי לא בא לכם לשנות את הרגש, זה חלק מהסיפור, אם אתם רוצים לשנות את הרגש, ואתם רוצים רגע להיות בסטייט שהוא אחר, עליכם לשנות את הפיזיולוגיה, וזה אומר כן, שבהתחלה זה יכול להיות מאולץ ואין לכם את הכוח לעשות את זה, אבל מומנטום נכון, אחרי חצי שעה, שעה, שעתיים, 3, יכול להיות שאתם באמת תקבלו את האפקט של זה. ותבינו שהפעולה שכרגע אתם עומדים לעשות, היא פעולה שתשרת אתכם, לא לדקה הקרובה, אבל כן יכול להיות לעוד שעה, לעוד שעתיים, לעוד 3, ואפילו גם מחר. וזה חלק מהתפיסה שלכם, שאתם אומרים שרגע אני עושה פעולה פיזיולוגית אחרת, והיא תשרת אותי בהמשך, לפי עיקרון שנקרא מומנטום. אתם עושים עוד פעולה ועוד פעולה ועוד פעולה, והשינוי כבר יבוא. אז אתם גם משנים איך שאתם יושבים, ממצב שאתם נפולים, למצב שאתם רגע עומדים, או שאתם פותחים את הידיים, או שאתם מתחילים לזוז במרחב, או שאתם מתחילים אפילו לרקוד, לשים מוזיקה שאחרת ולהתחיל קצת לקפוץ, או לצאת לאימון, לצאת לריצה, לצאת לחדר כושר. אפילו לעשות סיבוב עם האוטו או סיבוב עם הכלב. לשנות את הפיזיולוגיה. לצאת מהמומנטום השלילי שאני כרגע נמצא בו, ולהיכנס למומנטום פיזיולוגי אחר. זאת אומרת, תנועות אחרות. הגוף שלי אחרת, הבעות הפנים שלי אחרות. אולי אפילו הפנים שלי השתנו, הבעות הפנים שלי השתנו. אוקיי? אז זה רגע פיזיולוגיה. הדבר השלישי הוא שפה. באיזה שפה אתם משתמשים? תשנו את השפה שלכם, וגם הרגש שלכם משתנה בהתאם. ויכול להיות שכרגע אתם משתמשים בשפה כלשהי, או שאתם שומעים שפה כלשהי, גם משתמשים וגם שומעים, זה יכול להיות חדשות או כל דבר אחר, והרגע שתשנו את מה שאתם מכניסים למוח שלכם, זאת אומרת מה שאתם קולטים מבחוץ, והשפה שאתם משתמשים בה, גם המצב הרגשי שלכם ישתנה. אז שימו לב מאיזה אנשים אתם מדברים, עם איזה אנשים אתם נמצאים, ומה אתם שומעים. במצב שאתם מרגישים פחות טוב. המלצה שלי, ואני יודע שיותר קל ללכת לאנשים שמרגישים את אותו דבר, ומדברים באותו טון, ומרגישים רגע גם בסטייט שהוא לא הכי גבוה, תהיו עם אנשים שהם מרימים אתכם. תהיו עם אנשים שיש להם אנרגיה יותר גבוהה. ותנסו לתת לאנרגיה שלהם להרים אתכם. ותנסו לשמוע דברים אחרים. פודקאסט, יוטיוב, משהו אחר, או אפילו לקרוא ספר, כי זה גם קשור לשפה שאתם חושבים בה. זה ייתן לכם כיוון מחשבתי אחר לגמרי, שהכיוון הזה הוא מה שיגרום לכם להרגיש אחרת לגמרי. משהו אחרון לשיעור הזה. בדקו ומצאו שאי אפשר להרגיש שני דברים בו זמנית. אתם מרגישים משהו אחד. וברגע שאתם מרגישים איזשהו כאב גדול, איזשהו פחד גדול, איזשהו סטרס מאוד גדול, המערכת שלכם עובדת בערנות, היא מאוד פעילה. לפעמים אתם מרגישים את זה בבטן, לפעמים אתם מרגישים את זה בחזה, לפעמים בגב, לפעמים בגרון, בכל מיני מקומות. המערכת היא מאוד פעילה. מתי עוד המערכת פעילה ככה? כשאתם עושים ספורט. כשאתם עושים ספורט, בריצה, בשחייה, באופניים, כשאתם בתנועה כלשהי, והגוף נכנס גם למצב של סטרס, הגוף יכול לחוות משהו אחד, או מתח שנגרם בעקבות הספורט, או המתח שנגרם בעקבות משהו נפשי, משהו שקשור למנטלי רגשי. ואי אפשר לחוות את זה גם וגם, זה או זה או זה. לכן, אחד הפתרונות שאני מצאתי, והרבה אנשים משתמשים בזה, זה או שהם עושים ספורט כדי לא להיכנס למצב הזה מראש, כאיזשהו פתרון, איזושהי תרופה מקדימה, שבכלל הבעיה לא תגיע, או כשהם חווים את זה, הם יוצאים לעשות ספורט.
דוגמה מהיום בבוקר אפילו. יצאתי לריצה, וידעתי שאני מכניס את הגוף שלי לאיזשהו מצב של סטרס מסוים בעקבות הריצה, וברגע שאני חווה סטרס פיזיולוגי, סטרס בעקבות הגוף, בעקבות הריצה עצמה, אין סיכוי שבאותה מידה אני אחווה סטרס שהוא מנטלי או רגשי. אז אני מכניס את עצמי לשם כאיזשהו מקום שיעזור לי להתמודד עם זה. לא חייבים לרוץ 10 קילומטר, לצאת מחוץ לבניין, ללכת, לעשות בשכונה סיבוב בקצב שהוא גבוה, לקפוץ במקום, לעשות תנועה כלשהי, לבטא את זה דרך הגוף. תנו לגוף לעבוד, תנו לגוף לשנות, וזה משהו מאוד חשוב. אז זה השיעור שלנו, אני אסכם כי זה השיעור מאוד חשוב. 1, מיקוד, איפה הוא נמצא? פנימה או החוצה? ההמלצה תהיו במיקוד כמה שיותר פנימי, כמה שיותר כלפי משאבים, כמה שיותר כלפי מה אני יכול לעשות. זה יכול דברים פשוטים כמו לסדר את החדר, או כמו להכין אוכל, או כמו לשים אוכל לכלב, או כמו לעשות אימון, או כמו להתלבש כמו שצריך, או ללכת להסתפר. דברים קטנים, אבל כן ניכנס למקום הזה של מה נמצא כרגע בשליטה שלי. כי המצב הוא מצב של אי-ודאות. אז איפה המיקוד, מה כן בשליטה שלי, ואיפה המיקוד שלי? זה 1. 2, פיזיולוגיה. לשנות את הפיזיולוגיה, לשנות את הרגש. זה בא ביחד. שינוי פיזיולוגי שווה שינוי רגשי. והדבר השלישי, שינוי שפה. איך אני מדבר, ולמה אני מקשיב, ומה אני שומע. אלה הם 3 הדברים שיכולים לעזור לכם לשנות את הרגש שלכם. תשמעו את הסרטון הזה כמה וכמה פעמים, כל פעם מפה לסימון אחר. וככל, שוב פעם אני אומר לכם, ככל שתתרגלו ותיישמו את זה יותר, אתם תחוו תוצאות הרבה יותר טובות. אנחנו בדרך כבר לשינוי רגשי, ויכול שאתם כבר מרגישים את זה, ואנחנו ממשיכים להתקדם לשיעור הבא.